היי חברים, מה העניינים? היום אני רוצה להמחיש לכם מהי הדרך הנכונה להשיג את המטרות שלנו בחיים. אז אלה אנחנו, כפי שאנחנו היום, ואלה אנחנו, כפי שהיינו רוצים להיות אחרי שהשגנו את המטרות שלנו. מצליחים יותר, עשירים יותר, מאושרים יותר, תבחרו. עכשיו, מה שקורה זה שבדרך כלל אנשים מנסים מיד להשיג את התוצאה הרצויה, מבלי לעבור את הדרך, מחפשים קיצורי דרך. ואז הם נכשלים, נופלים, חוזרים מהר מאוד לנקודת ההתחלה וגם מאבדים את המוטיבציה להמשיך ולנסות להשיג את המטרה הרצויה. אז מה הדרך הנכונה לעשות את זה? מזהים מה המטרה הרצויה שלנו, מפרקים אותה לתתי מטרות, תתי שלבים, ואז כל פעם אנחנו מתמקדים רק בשלב הבא, רק במטרה הבאה. אנחנו יודעים מה המטרה הגדולה שלנו, אבל אנחנו מתמקדים רק בשלב הבא. ואז כל פעם אנחנו מתקדמים עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב. התקדמתם כמה שלבים, תעצרו, תחמיאו לעצמכם, תעודדו את עצמכם ותמשיכו להתקדם עד שתשיגו את התוצאה הרצויה. חברים, תמשיכו להתמיד ותמשיכו להצליח.